אחד הדברים שהאדם יכול להתמודד איתם בחיים שלו, הם יכולים לפגוש אותו במשך החיים, זו מציאות של הרגשה של נפילה, של הרגשה של החמצה, של הרגשה של אם הייתי עושה את זה כך, היה יותר טוב, וכיוון שכך זה פחות טוב. לפעמים זה יכול להיות אפילו שהקדוש ברוך הוא לוקח את האדם ומעביר אותו איזה מעבר בחיים שלו. והמעבר למראה עיניו של האדם או למראה עין מבחוץ זה נראה רע מאוד. רע מאוד. ניקח דוגמה. בוא נאמר, אדם לפעמים בורא עולם אפילו יכול להיות אחד שהיה לומד בכולל. ופתאום יש איזה קטע שפתאום נקרא לזה, כי יכול הקדוש ברוך הוא מוליך אותו בצורה כזאת שאין לו ברירה והוא חייב לצאת לשוק העבודה. אז הוא מרגיש התרסקות, נפילה, הוא מרגיש אובדן אפילו. ועצם ההרגשה הזאת של הפנימית שלו, שהוא מרגיש שהוא נפל, הוא מרשה לעצמו ליפול עוד יותר. אני, כשאתם תבינו על מה אני מדבר עוד מעט, אז יתחדד לכם הרבה יותר. זאת אומרת שהוא לא מסכים עם המהלך שהבורא מוליך אותו, במילים אחרות. לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו יותר חכמים מהבורא, שאנחנו יכולים לנהל את העולם, להנהיג את העולם. אם אני הייתי, אז אני הייתי חושב ככה, ואם אני, הלו. בעל שם טוב הקדוש היה אומר, יש אנשים שבשבילהם עבודה, זה עבודה זרה. ככה היה אומר. יש לפעמים שאנחנו מוליך אותך ורוצה שאתה תצא לשוק העבודה ורוצה לראות איך אתה מתמודד שם, אין מה לעשות. ודאי שלכתחיל לאדם צריך באמת לרצות ולהתאמץ, מי שבאמת בראחי יושב ולומד, כן. אבל מכאן ועד ללכת ו... להתכפר מה שנקרא, ולשבור את כל הכלים, ולהרגיש שבור ורצוץ, ואני כל כך רציתי, אני שומע אנשים, כל כך רציתי ואני בניתי על זה. מי אתה שתרצה, מי אתה שתבנה, מי אתה שתחליט? לרצות זה מצוין,